אדוני היושב ראש, החתיך שלנו, מותר להגיד את זה? זה בפרוטוקול? אני לומד ממך, ידידי. אתה משדרג אותי. אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, אני מבקש להעלות היום נושא בעל חשיבות אזורית, ביטחונית ומוסרית. מצוקתם הקשה של הכורדים בצפון סוריה. עם שהוא בעל ברית טבעי במאבק מול הטרור האסלאמיסטי, שמה שעובר עליהם בשבועות וביתר שאת בימים האחרונים הוא לא פחות מאשר טבח. לאורך השנים הכורדים נשאו על גבם חלק משמעותי מהמאמץ הצבאי נגד הטרור הג'יהאדיסטי. הם שילמו מחירים כבדים במאבקם להשגת הכרה, ביטחון ושלטון עצמי. הם חולקים עם ישראל את אותם אויבים וגם את אותן שאיפות למזרח תיכון יציב, משגשג ומתון. בימים האחרונים אנחנו עדים להידרדרות חמורה במצבם. בתמיכת טורקיה, כוחות של משטר אל-ג'ולני חזרו לפעול בצפון מזרח סוריה. מחבלי דאעש משתחררים או נמלטים, והכורדים נטבחים, נאנסים ונכבשים. פשוט טיהור אתני. חברים, השתלטות זו של גורמים אסלאמיסטים רדיקליים על שטחים נרחבים בסוריה אינה רק עניין סורי פנימי. זהו תהליך שיש לו השלכות ישירות על האזור כולו. אזורים אלה הופכים במהירות לבסיסי טרור, לאזורי מעבר, ללוחמים, לאמל"ח ולאידיאולוגיה קיצונית. אלפי מחבלי דאעש שמשתלטים על שטחים פירושם איום חמור על מדינות וקבוצות אתניות רבות, ובכלל זה גם על מדינת ישראל. והאמת הפשוטה חייבת להיאמר. אל-ג'ולני, גם אם ילבש עוד 50 חליפות מעוצבות ועניבות ממותגות, לא ישנה את מהותו. ג'יהאדיסט מסוכן וקיצוני. הניסיונות של גורמים בזירה הבינלאומית להלבין את המשטר המסוכן הזה הם טעות וסכנה. הכורדים חשים היום נטושים במידה רבה של צדק, במיוחד לאחר צמצום המעורבות האמריקאית בסוריה. בשל עוצמתה הגדולה של ישראל, צבאית ומוסרית, שהוכחה במיוחד בשנתיים האחרונות, הם פונים אלינו, לא מתוך ציפייה למעורבות צבאית, אבל מתוך תקווה שישראל תשמיע קול ברור, מפוקח ואחראי בזירה הבינלאומית. ולכן אני קורא מכאן לממשלת ישראל, ואני שמח שנמצא פה גם שר החוץ, להציב את הסוגיה הזו על סדר היום הציבורי ולתמוך בצעדים דיפלומטיים והומניטריים עבור העם הכורדי שנלחם על חייו בסוריה. לחברינו בממשל האמריקאי אני קורא מתוך שותפות וידידות לזכור שיציבות אמיתית במזרח התיכון מושגת באמצעות חיזוק שותפים אחראיים ולא באמצעות הכשרת גורמים שמקורם בטרור ובאידיאולוגיה קיצונית. ידידי, משפטי סיום. משפט סיום. גישה כזו תסייע לכורדים במאבקם הצודק להישרדות ותחזק את הביטחון והיציבות של ישראל ושל האזור כולו. תודה.